והבוקר איתנו הדוקטור רותם סיוון הופמן, אמא לשני לוחמים ממובילות תנועת אמא ערה. צריך לישון הלילה? קשה. בלילה לא ישנתי הרבה. הבן שלי שם, בני הבכור, היה ביום שישי בסמוך לאירוע, צוות מקביל שלו, ואני שומעת אתכם בדיוק גם על החרדים, וגם אני שומעת את ההורים של ארנון שהיו פה קודם, וכאימא ללוחם שנמצא בלחימה, זה מאוד מאוד קשה. כן, ביחידת קצה, הבן שלך במגלן, ונמצא שם רוב המלחמה, גם בדרום, גם בצפון. נכון. אני אשאל רגע את השאלה הקשה. בשיחות בבית, עלו ערעורים אולי? לא צריך... עלו ערעורים שלי. קודם כל הוא חזר לצו 8 מחופשה בחול. הייתה שיחה לא פשוטה, שבה שאלתי אם הוא בטוח שהוא רוצה לחזור, והתשובה הייתה חד משמעית כן. למה? הוא נתן שתי תשובות שאת שתיהן אני מקבלת מאוד. הראשונה היא שמדובר במדינת חוק, וכל עוד זאת מדינת חוק במדינת ישראל, אז הוא יציית לחוק ויגיע, למרות שהוא יודע שזאת מלחמה פוליטית במילים האלה. ורק השבוע, בן נוסף של חברה מהתנועה כתב לה, אני יודע שזו מלחמה פוליטית, אני יודע שהם משתמשים בנו ככלי בידיים של פוליטיקאים שמקריבים את החיים שלנו, אבל אנחנו נתגייס לצו 8, בגלל שזו מדינת חוק. אני רק אגיד בהקשר הזה, אני רוצה לזרוק אותנו ישר לדברים של לוין. אני הזכרתי אותם כאן בהתחלת הדברים של יריב בנשיא בית המשפט. ואני רוצה להגיד שכאשר הממשלה מערערת על שלטון החוק בצורה כל כך גסה ובוטה, הם צריכים להבין שמעבר לרצון שלהם למוטט את הדמוקרטיה, הם יאבדו בדיוק את הדבר הזה, שבו גם לוחמים היום שלא מזדהים עם מטרות המלחמה, מתייצבים, כי זאת מדינת חוק. וזה משהו שחשוב מאוד מאוד להגיד אותו. הדבר השני, וזאת הסיבה הידועה, זה הצוות. כמובן, הוא אמר, אני לא אוכל לחיות עם עצמי, אם הצוות שלי ייכנס ואני לא אהיה שם איתם. האנשים שלא מגויסים עכשיו, המשפחות, אולי משפחות המילואים, כל מי שמבקשים שינוי, מה הם יכולים לעשות? יכולים לעשות מה שאנחנו עושות. אז קודם כל אני מאוד מסכימה איתך שהם לא הכתובת, בטח לא הלוחמים עצמם. גם צריך להגיד שפעמים רבות בעיניהם, הם סותרים את התפיסה הזאת. כי הם הולכים נקודתית אל השטח, ומבצעית הם חושבים שיש להם מה לעשות, והם מתווכחים עם זה, הם חושבים אחרת. יש פה מגוון דעות. חד משמעית, אבל אני רוצה להגיד שוב, גם הצבא, א' הם שוב, כמו שאמרתי, אנחנו לא רוצים להגיע למצב שבו אין פה מדינת חוק. זה מקום שאנחנו לא רוצים להגיע אליו, אז לשם אנחנו בוודאי לא שואפים. בוודאי שכשהצבא מקבל משימה טקטית, הוא מבצע אותה, כי זה תפקידו כצבא. אבל אני חושבת שראשי הצבא, ובראשם הרמטכ"ל, כן צריכים לבוא, ואנחנו עושות את זה, ופונות אליו היום, מה שלא עשינו בתקופות קודמות, לבוא ולהגיד מה הן מטרות הלחימה. האם אתה, אייל זמיר, יודע מה הן מטרות הלחימה? מה המטרה, האסטרטגיה המדינית, שממנה אתה אמור לגזור את הטקטיקה הצבאית שלך? ואם לאורך כל השנה האחרונה הפנינו את הטענות שלנו רק לדרג המדיני, שאין אסטרטגיה מדינית שממנה גוזר הצבא, היום אני חושבת שלא נותר לנו, לצערי, לא נותר לנו אלא לפנות אל הרמטכ"ל ואל המטה הכללי, ועשינו את זה גם במכתבים שכתבנו עליהם, ואנחנו כבר שבועיים עומדות יום-יום במשמרות של 4 אמהות מול בית הרמטכ"ל, בוקר וערב, מברכות אותו לבוקר טוב ולערב טוב ולחג שמח, הוא עונה לנו, הוא איש מאוד נעים, גם במושב, כל השכנים שמגיעים לתמוך. אבל מעבר לתודה, או מעבר לזה שהוא אמר לכם בוקר טוב ותודה, נוצר שיח? לא נוצר שיח. פעם אחת בערב חג, כשהוא חזר הביתה ואחת האמהות אמרה לו, תשמור לנו על הילדים, הוא הסתובב ואמר, אני עושה הכל כדי לשמור עליהם. לצערי, אנחנו מתקשות לקבל את האמירה הזאת כשאנחנו רואים מה קורה בשטח, כשאנחנו רואים שהם ממשיכים להיכנס לתוך מבנים ולמוטט מנהרות ולהתעסק בטקטיקה המאוד זהירה הזאת, כאשר אין תמונה כללית של לאן זה מוביל ומה המטרות, וכשכולנו יודעים, לצערי, שהלחימה הזאת היא הורגת חטופים והורגת חיילים, ולא מביאה, ולא מובילה לכדי סיום ראוי. מלחמות מסתיימות בהסכמים, אנחנו אומרות את זה כל הזמן, זה לא חדש, ואני, היום שוב, לצערי, הוא הפך להיות שומר סף, לא הייתי רוצה שזה משמע. מה את משיבה למי שאומר לך, שאם אנחנו לא נכריע את המלחמה הזאת, ונשים אותה בצד, ונגיע עכשיו להסכם, יניח לחמאס לנפשו, והוא יתעצם ויבנה, ובעוד 5 או 10 שנים, בנייך יהיו שוב במילואים, אחרי עוד 7 באוקטובר, בתנאים אולי יותר גרועים מעכשיו. כשאבא שלי חזר מיום כיפור, אף אחד לא חשב שהמצרים, האויב המר ביותר שלנו, הם אלטרנטיבה להסכמים. יש לנו 40 שנה של גבול שקט. תפקידנו כשחותמים, תפקידה של מדינה, אז ראשית, שנינו יודעים שהסכמים לא יחתמו רק מול החמאס.
הם יחתמו במסגרת הסכמים אזוריים, ויש עסקה שמונחת על השולחן סעודית כבר שנה, שבה הם היו מוכנים, אני לא יודעת אם היום הם מוכנים, אבל בעבר הם היו מוכנים גם לקחת אחריות על חלופות שלטוניות בתוך הרצועה. אפשר היה לבנות חלופות שלטוניות ברצועה, זה לא קרה לאורך הזמן, אז היום הולכים ונותנים נשק למיליציות, כי לא בנינו חלופות שלטוניות. ברור שמדובר פה בהסכם שיהיה חייב להבטיח את הביטחון, זה לא שלא יהיה יותר צבא, להפך. אבל, וזה תפקידנו, לוודא שההסכמים האלה מקוימים, בדיוק כמו שמול החיזבאללה, ההסכמים לא קוימו במשך שנים, החיזבאללה הלך וירד דרומית לליטני. זה תפקידה של ממשלה אחראית. מרגישה בשטח שינוי? כן, אני חושבת שאני מרגישה את זה למשל, אני רוצה להגיד, המשמרות של 4 אימהות, שאם בעבר היה לנו קשה לגייס אימהות, יש לנו היום כמעט 200 אימהות בקבוצה שרשומות למשמרות כבר שבועיים קדימה. זה לא מקרה, זה 4 אימהות. זה לא מקרה שקוראים לזה 4 אימהות, זה התחיל מאילוץ מול הסידורי הביטחון שם, ואנחנו מהר מאוד אימצנו את זה בשמחה, אנחנו מקפידות על 4. אז כן, אני רואה הרבה יותר אימהות שמצטרפות היום, הרבה יותר הורים שאומרים, עד כאן אנחנו נצא לרחובות, אנחנו נעמוד, אנחנו נפגין, גם אם זה לא משנה מדיניות באופן מיידי, לאורך זמן, חשוב להגיד, יש פה הרבה מאוד אנשים שחשוב להם לעמוד. רותם סיוון הופמן, אמא ערה, תודה. תודה לך. שהילדים יחזרו בשלום הביתה. ושהחטופים יחזרו, ושיהיה הסכם שיחזיר את כולם.